תשמעו משהו יפה. ואולי לא חשבנו על זה אף פעם, אולי היום נחשוב על זה. אומרת הגמרא הקדושה, וככה מביא בשמות רבם, וככה מביא הרשש, אומר ודע לך, שהיה שמואל הקטן חסיד, שמנהג חסידות הוא, לקחת על עצמך דבר שאתה לא אשם בו, ולקחת האשמה על עצמך, שמנהג צדקנות הוא, איך אומר החפץ חיים בהלכות לשון הרע? ככה הוא מביא. שמעון ורובן היו ביחד באיזה מקום. נעשה דבר שלא יעשה. שואל רובן את שואל שמעון את רובן. רובן, מי עשה את זה? אם יגיד אני לא יודע, זה שקר. אפילו יודע, לא יגיד שהוא יודע מי עשה את זה. שמה לא יבייש את מי שעשה את המעשה הלא ראוי. שמה יפיל את זה שחיבל בעניין. אז מה יגיד? יגיד, אני לא עשיתי. אני לא עשיתי, אתה לא משקר. לא יודע, זה שקר. אני לא עשיתי, זו אמת. מי עשה? לא אומר. אני לא אומר לא יודע. אני אומר, אני לא עשיתי. מישהו אחר עשה. זה מנהג צדקנות. יש מנהג רע. מה זה מנהג רע? יש רשעים בדבר ויש רעים בדבר. רעים בדבר זה תמיד רוצה להראות שמישהו אחר עשה. יש עכשיו ארגז כלים, והוא מה עושה? הוא מביא את הארגז כלים למנהל עבודה, והוא לוקח את הארגז כלים למנהל עבודה ומחבל בארגז כלים. והוא אומר לך, דע לך, הארגז כלים היה אצל פלוני. איזה ארגז כלים הוא החזיר. כל הארגז כלים הפוך, זה רע! זה לא רשע, זה רע. זה רוצה להכפיש אחרים, להפיל אחרים, לרמוס אחרים, להראות שהוא היחיד ששומר על הארגז כלים, וכל היתר שנוגעים בארגז כלים, הם המחבלים. זה רע. מה זה רשע? רואה ארגז כלים, מביא אותו הפוך כמו שהוא, אומר למנהל עבודה שלו, ככה קיבלתי את הארגז כלים. זה רשע. למה? אתה יודע, מנהל עכשיו יכעס על מישהו. למה? יש מנהג צדקנות. הוא מסדר את הארגז כלים. וגם אם הארגז כלים הוא לא יודע שהוא ככה הפוך. הוא לא אומר מי עשה את זה, אצל מי היה ארגז. הוא אומר לך, אני לא עשיתי. אבל יש מנהג חסידות. לא עשה ואומר אני עשיתי. שמא לא יבייש בני אדם אחרים. זה אומרת הגמרא הקדושה. ממשיכה הגמרא ואומרת. תשמעו גמרא. אומרת הגמרא, וככה מביא המהרש"א הקדוש, שאפילו במקום של חסידים, וככה כותב ספר חסידים, לומד מכאן, שרק במקום אחד מותר לאדם לשקר. אסור לשקר. קראנו מקודם שאסור לשקר, מותר להיות צדיק להגיד, אני לא עשיתי. אל תגיד, אני לא יודע, זה שקר. אבל אומר ספר חסידים, קודש הקודשים, שהיה חסיד אמיתי, שעל הקבר שלו ציפורים לקחו אורז וכתבו את המילה ח' סמך י' ד' חסיד. ציפורים ידעו שהיה חסיד. אומר ספר חסידים, אומר, אסור לאדם לשקר, אך בשבילו לבייש חברו גם לשקר את עיר התורה. אסור לשקר, פה כן. שקר. רק אל תבייש בני אדם אחרים.